השאלה, האם אמנית המושכל, האם שימוש במיקרדוזינג, אמנית המושכליה, במה שאנחנו עוסקים, האם זה חוקי בישראל? תשובה כזאת. לפני 2022, אמנית המושכליה בכלל לא עניינה שום גורם בישראל. אבל בשנת 2019, עבדכם הנאמן התחיל את הפעילות הסברה והפצה של אמנית המושכליה בישראל, שזה מהר מאוד תפס עניין הרבה אנשים, והתחלתי להופיע בין ביוטיוב, בין בפייסבוק, בין התחילו לפנות אליי גם עיתונאים ואנשים מפורסמים, וכמובן זה הגיע לרשויות, והם דואגו לכיסוי, לדאוג לציבור. למה? יש דברים בגוגל, לא, אני לא אומר שזה נטול היגיון לגמרי, אבל החוק היבש בתכלס אומר בשורה האחרונה, פטריה כלעצמה מותרת והחומר הפעיל מוסצמול בפקודת סמים. מה זה אומר? לא דיברתי כבר על זה, אבל אזכיר עוד פעם, מפני שזה שוט, שאלות ותשובות. אז השאלה על חוקיות של אמניטה היא ככה, אמניטה זה תגובה רשמית של משרד הפנים, יש לה את הכתבה הזאת, ולא זכיתי ליותר מזה למרות שהפצצתי אותם, אבל הם עוסקים במשהו אחר. לא... אז ראיתי תגובה, ועצם העובדה שאנחנו עדיין על פני השטח, למרות שקצת מתחת לרדאר, אבל עדיין, אני לא מסתיר פנים, אני מסתתר. כן, למה להסתיר. אני לא גנב ולא שקרן, אין למה להסתיר. פטריה כלעצמה מותרת, חומר הפעיל בפקודת סמים, שזה אומר שאסור לעשות מיצויים, אסור לעשות תמצית, אחרי זה טינקטורה וכן הלאה. זאת אומרת, פטריה כלעצמה, כך תאכל, אחרת לא יהיה לכך.